ומיד הכדור ישוחרר, והראשונות שתגענה אל הכדור ייצאו כאן להתקפה ראשונה במשחק הזה. פתח תקווה בלבן תשחק משמאל לימין, לא רק מיומנות אישית עם שחייה בתוך המים מן הסתם, גם טיפול בכדור, גם חיבור קבוצתי, כל מה שאתם מקבלים בענפי כדור אחרים אנחנו נקבל כאן הערב בתוך בריכת השחייה הלאומית בווינגייט. גמר גביע המדינה לנשים 2017, מחזיקת הגביע, הפועל פתח תקווה תתגונן ראשונה מול ההתקפה של יוקנעם. דיברתם על פתיחה אגרסיבית? כן, אנחנו רואים שפתח תקווה שומרים שמירה אישית. יש בעצם, כמו שאנחנו יודעים, שני סוגים של הגנות, הגנות אישית ואזורית. כדור ראשון עובר את הקו, וזה 1-0 ליוקנעם, שמקבלת כאן כדור קל, מפתיע עם שער ראשון, 17 שניות מהפתיחה. אנחנו יכולים לראות שהכדור עובר במלוא היקפו את קו השער, ולכן נחשב שער. אביגיל פליקס עם השער, כן, אביגיל פליקס עם השער הראשון. היא תעבוד קשה היום. ופתח תקווה כבר מחפשת שוויון, עם החמצה במצב נוח של קרם נוי. היינו על התחלה בלבול בהגנה של יוקנעם, שהשאיר את קרם לבד. מאיה תמיר. ורד תוקף. פתח תקווה זכתה גם באליפות בשנה שעברה, הדאבליסטית המכהנת. הענף מצומצם ברובו עם מעט מועדונים, מעט קבוצות. זה הלך והצטמצם עם השנים. אבל פתח תקווה עושה את שלה, וכמו שאמרנו, מגדלת הרבה מאוד שחקניות צעירות. יש להם גם קבוצת גילאי 16 וגילאי 14, והכדור הזה כמעט עובר במלוא היקפו. שני המועדונים האלה הם בעצם המועדונים שמובילים מבחינת נשים ובנות, נערות, בארץ, ולא בכדי הם נמצאות כאן. אתה יודע, אני שומע יותר מדי פעמים, אתם אולי, שניכם תענו לי על זה, את המשפט הבא, קל יותר להצליח בספורט נשים, בכל מיני ענפים קבוצתיים, אז מבטרים על גברים מבחינת יעדים לאומיים באותו ענף והולכים על נשים. אפשר להבין את זה? אפשר לקבל את זה? לנו כמאמני נבחרות לשעבר בנים קשה לנו לקבל את זה, אבל זה באמת המצב. הסיכויים של הנשים להתקדם בעיקר באירופה הרבה יותר גבוהים, בגלל שהרמה היא לא כמו הרמה של הגברים, ולכן משקיעים בהם יותר. ומצד שני מאבדים, אתה יודע, לא נותנים אופק לענף הגברים באותו, במקרה הזה בכדור מים. נכון, נכון, וזה תפקיד של האיגוד, ליצור את האופק הזה וליצור את הפעילות של הנבחרות. ואני מקווה שעם התוכנית האסטרטגית שאנחנו בונים עכשיו לעשר שנים הקרובות, בואו נהיה מהתקפה הזו, ניסיון מסירה שמאי השחורי, ויש שם עבירת תוקף. דיברנו על המשחק של אביגיל פליקס שכתבה, כבשה כאן את השער הראשון במשחק. נחזור לנושא מקודם, נבחרות הבנים, גם הנוער וגם הגברים, לא פעלו במשך למעלה משנה, והאיגוד החדש כרגע עושה פעולות, החזיר את הנבחרות בנים לפעולה. כרגע יש גם נבחרות, שתי נבחרות נוער ונבחרת בוגרים שפועלת, וצריך להסתכל קדימה ולהמשיך הלאה. הנה הזדמנות עם השער הזה של פתח תקווה, כדור קשתי שמשגרת אור וקנין, דיברנו עליה, מין דת המרכזת, בום! רואים שאור זרקה אחרי ביצוע, אחרי עבירה, בעצם אחרי קו 5 מטרים, ניתן לזרוק מיידית לאחר עבירה. הקשת, ענבר הגיבה באיחור. 1-1, אנחנו כמעט 3 דקות מלאות ברבע הראשון. אם המשחק הזה מסתיים בשוויון, אנחנו הולכים לסדרה של בעיטות. בעיטות, זריקות הכרעה מ5 מטרים. כן, ביטלו את הערכות. והנה השער השני, שער נהדר של שונית סטרוגו, הראשון שלה, 2-1 יוקנעם. ראינו מצב של אחד יותר, אמנם לא היינו מספיק את הכדור, שונית הייתה במצב חופשי, זרקה שער יפה מאוד.
אני חושב שפתח טיבה קיבלו הוראה לא להשאיר את שונית אף פעם לבד, אבל ברגע שיעזבו אותה לבד היא זרקה. מה המשמעות של תנועה ללא כדור בכדור מים? משמעות גדולה מאוד. חשוב מאוד. צריך לזכור ששחקנית אחת נמצאת עם כדור, ובעצם יש עוד אחת בעמדת הסנטר ועוד ארבע שחקניות שהן צריכות בעצם לעבוד אחד על אחד או לעבוד בזוגות, ולכן יש משמעות מאוד מאוד גדולה לעבודה האישית של אחד על אחד. אוביצ'רו מנסה את זה. יופי של הצירה של אינבר. הנה עוד הרחקה. יתרון מספרי ל-20 השניות הבאות. מספר 10, הרחקה. נויה תמיר, כן. פסק זמן. לכל קבוצה יש פסק זמן אחד במהלך כל רבע. לא ניתן לצבור את פסקי הזמן. לא ניצלת הלך. נכון. אנחנו רואים הרבה בנות צעירות, במיוחד ביוקנעם. יוקנעם, המגיל הממוצע פה הוא 18, ובאמת הרבה בנות צעירות. לפני שמאוחר יותר, אנחנו נהיה עם גמר הגברים בין קריית טבעון לגוס זבולון. הנה האולטרס. האוהדים של הפועל פתח תקווה, אגב, הקרישות, זה הכינוי שלהן. ככה קוראים למועדון, שרקס. כן, שרקס פתח תקווה. יוקנעם עכשיו חוזרות במצב של אחד יותר. שישה שחקניות שדה מול חמש שחקניות. שמענו את שונית ביוקנעם, יש להם גם מאמן סרבי. שימן בעבר בכוכב האדום בלגרד, אם כבר מדברים על אימפריות בספורט. הוא היה עוזר מאמן נבחרת הנשים של סרביה. וסרביה, אלופה אולימפית בגברים, הנה השוויון. זה השוויון, 3-1 ליוקנעם. ושער ראשון במשחק לאינבר ברנע. אביגיל פיליקס, שונית סטרוגו ואינבר ברנע. יתרון ליוקנעם. אינבר ברנע חזרה אחרי פציעה מאוד קשה בגב, אחרי תקופה ארוכה שהיא לא שיחקה, וחשוב מאוד שהיא חזרה, כי כוח עולה בייחוד בנבחרות וביוקנעם. שנה שעברה הייתה מושבתת מהם. כן, רוב השנה לא שיחקה. הייתה שחיינית בעברה, הייתה אחת השחיינות הטובות בגילאים צעירים בסגנון חזה, לא סגנון שמשתמשים בו בכדור מים. משתמשים הרבה מאוד בחזרים. משתמשים, אבל לא ביציאות קדימה למתפרצות. זה סוג של המספרות, אבל זה... אתה יודע, בכדורמים אנחנו מחפשים הרבה מאוד שחיינים כדי לקלקל אותם. האמת שזה תחום לא רע למי שהתייאש משחייה, אתה יודע, לא חזור או לא חזור. ככה זה עובד. חבר'ה, תבואו... לעשות הלא חזור בכדורמים, עם כדור. אבל עם כדור, שיהיה קצת מעניין. וגם עם קצת מכות מתחת למים, וכו' וכו'. חלק מהפן. זה חלק מה... ברור. ניסיון לקשת. מי שאין לו נטיות סאדו-מזוכיסטיות שיחפש לו ענף אחר. אבל זה ענף מאוד מאוד קשוח, וזה מה שיפה בו. למרות שאנחנו לא זוכרים לראות הכל, 3:10 לסיום הרבע הראשון קם בגמר גביע המדינה. פתח תקווה מחפשת לצמצם בהתקפה הזו. משחקות רחוק מדי מהשאר. קירן נויה צנטרית מקבלת שם ליווי צמוד נונסטופ. ליווי כדור של פתח תקווה. ראינו הטבעת כדור. הטבעת כדור ברגע שכל היקף הכדור בעצם יורד מתחת לפני המים, זה כדור עובר. אנחנו יכולים לראות בצד שמאל למעלה את שעון ה-30. בעצם השעון הזה, כמו שעון 24 בכדורסל, אומר שבמידה ולא זורקים תוך 30 שניות, הכדור עובר לקבוצה השנייה. פסק זמן שני, זה אומר שכל קבוצה ניצלה כאן פסק זמן אחד. Here is time, we have one daka, change. Kerem change, Xenia goes in center, okay? Or goes in Arba, Shelly goes in Shalosh, okay? Where I am? You remain there in your position. No, don't forget! You have to look at all the time and hold them!
אין סיבה שילדור דאמר בפעמים מהחמש מטר. להרוג אותם! יאללה! יאללה בנות! יאללה בנות! נלך להתמלא כאן גם לקראת גמר הגברים. תמיד צבעוני בגמרי גביע ובסדרות פלייאוף. מגיע פה שפו ענק בעצם לאיגוד, לרביטה, לשלומי, שעבדו בעצם על לרוח המשחק הזה. ארבע קבוצות משחקות בליגה, גם תל אביב וגם טבעון, שלהם יש קבוצת נשים וקבוצת גברים. עוד ישוב של כדור מים. למעשה טבעון וגוס גולון זה סוג של דרבי, מה שנראה מאוחר יותר בגברים, בטח על פי הקרבה הגיאוגרפית ביניהם. הנה הגול. פתח תקווה חוזרת טוב מפסק הזמן ומקבלת את השער הזה ממרי דהן. כדור קשתי, השער הראשון שלה, מכניעה את ענבר גבע. ענבר לא נכנסה טוב למשחק, שער רחוק מדי. הרבה הרבה עבודה מנטלית זה אצל השוער. נראה לי שאנחנו הולכים למשחק עם סקור גבוה יחסית, למרות שלכו תדעו איך התפתחו. זה די... כן? בשתי דקות. זה סביר. חמישה שערים, אנחנו בקצב סביר. תהיה הרחקה. גם ככל שהרבעים יעברו, גם היפוד התחיל לדבר. אז הסטטיסטיקה תתאזר. כן. עבודה טובה בהגנה של פתח תקווה. נזכיר את, שימו לב לשני הקונוסים, הירוק והאדום, או העברות שנמצאים ממולנו, מסמנים את קו שני המטרים, שני מטרים מהשאר וחמישה מטרים מהשאר עם הקונוסים הירוקים. ונזכיר, שני מטרים מהשאר, אזור שאסור להיכנס אליו ללא כדור. במילים אחרות, אופסייט של כדור מים. יש שחקנית פחות 20 השניות הקרובות. פעם ראשונה שפתח תקווה נמצאות במצב של אחד יותר. ועכשיו וקנין עם הכדור ומחטיע את המסגרת. ראינו שהכדור פגע בבלוק של שחקנית מיוקנעם, ולהבדיל מכדורי יד בדיוק ההפך, ברגע שהכדור פוגע ביד של שחקנית שהיא מגנה, אז הכדור של הכדור שוערת, אם השוערת הייתה מוציאה כדור, אז היה קרן. סך הכל הפרש של שער אחד, ושוב פתח תקווה בהגנה אגרסיבית טובה. הילה פוטוריאן מובילה את ההתקפה הזו. תקווה תחפש זריקה נוחה, אבל יוקנעם החליטו שהן לא שומטות את היתרון הזה. מועדון צעיר שהוקם. יש פה מתפרצת ששונית סטרוגו. אם בפתח תקווה כבר משחקים כדור מים מאז 1963, ביוקנעם הקימו את המועדון בסך הכל לפני 6 שנים, והנה עוד אחד לאוסף, שער של נויה תמיר. כדור טוב שמוסרת לשם סטרוגו, ושמה אותה מול שוערת. אין שוערת, השוערת רוחקה, מול שער ריק. מול שער. 34 שניות לסיום הרבע הזה. 4-2. אתה הלכת בצורה ברורה על יוקנעם, שאול. נכון. אגב, לא נוכל למצוא את המשחק הזה בווינר היום? היום לא. מחר אולי כן. תראה, נורא קשה עם הכדור מים, כי בכדור מים יש מעט מאוד הפתעות. זה לא כדורגל, יש מעט מאוד הפתעות. אגב, מעניין איך זה עובד בעולם. אין. יש פיראטים, אבל לא... פיראטי יש על הכל, זה לא חכמה. עוד 9 שניות, פתח תקווה צריכה לזרוק לשער, זה הולך למשקוף. עוד צ'אנס אחד, 4 שניות, פתח תקווה צריכה שער. אוי, טעות בהתקפה הזו, רבע ראשון מסתיים, 4-2, ופתח תקווה הייתה קרובה. מרים בוגצ'נקו הייתה צריכה פשוט לסגור עניין. סגירה יפה של ענבר.
וזה יכניס אותה למשחק. לוגצ'נקו כאן הייתה חייבת לזרוק, היא חיכתה ונתנה אפשרות גם לשונית וגם לליאור בן דוד להגיע ולנעול את ההתקפה הזו. סוגרים רבע ראשון כאן בגמר גביע המדינה לנשים, 4-2 ליוקנעם על פתח תקווה שרס. אנחנו רואים עכשיו את מילוש ברדיץ', קרואטי, סרבי, נכון, שהגיע לפני כחצי שנה לארץ. שונית מאמנת בפועל, הוא מאמן במשחקים. וצריך לזכור שהוא גם מאמן נבחרת הבוגרים כיום. נכון. יפה, פארט טיים ג'וב ביוקנעם, יוצאים להודעה קצרה ומיד חוזרים על פתיחת הרבע של... השידור בחסות? מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. לא חשוב המערך, העיקר שהרכב במרכז. וובי, משווים וחוסכים. הראל וטבע מציגות, אונקוטסט, אבחון להתאמת טיפול אונקולוגי אישי. הראל ביטוחי בריאות. כל דבר בעולם יכול להשפיע על תיק ההשקעות שלך. פעילים, ניהול תיקי ההשקעות. האתר של מחסני חשמל זה בטוח מדי, אחי. זה כמו להפקיע מול שער ריק, זה רקוב. מחסני חשמל. עוד מעט הרבע השני כאן בבריכה הלאומית, במכון וינגייט. אנחנו עם השערים שהופקעו ברבע הראשון. היתרון של יוקנעם 4-2 על פתח תקווה. ארבעה שערים עם שונית סטרוגו, ברבר נעה, נויה תמיר ואביגיל פליקס. ופתח תקווה כובשות מרי דהן ואור וגנין, שכבשה את השער הראשון לפתח תקווה. ומיד אנחנו עם רבע מספר 2. שאחת הטענות המרכזיות נגד הכדור מים שהוא לא מצטלם טוב, לא יודע איפה זה בא, שזה מצטלם נהדר. משחק מאוד יפה, הרקע של הבריכה ושל המים, הרקע התחלחל בפמיטו בטלוויזיה. הבעיה הגדולה היא שבעצם גם הקהל לא רואה את מה שקורה, הרבה מאוד דברים קורים מתחת המים, וזו הבעיה של הכדור מים, שלא בדיוק יודעים מה הולך ולמה השופטים שורקים לצד כזה או לצד אחר. שופטים יש הרבה עבודה. בשביל זה אנחנו פה, לא? כן. נחזור למילה על צמד, משפט על צמד השופטים. יש פה צמד שופטים שיכול לשפוט גמר אולימפי. שניים מהשופטים באמת, הטובים ביותר שיש היום בעולם. היווני שפט גמר אולימפי, גמר אליפות עולם, גמר אליפות אירופה. מתן שלנו גם שפט פעמיים אליפות אירופה לנוער, כולל גמר. פעמיים אליפות אירופה. פיינל סיקס, שזה המקביל לפיינל פור שיש בכדורסל. תענוג. מוכנים עם רבע שני, מר הגביע. ושוב יוקנעם תגיע ראשונה לכדור. אנחנו רואים מעט מאוד חילופים. את הקבוצות משחקות בעיקר עם הרכבים קבועים. זה יבוא לידי ביטוי באיכות בהמשך הדרך. נכון. יש הרחקה? יש הרחקה. של מי? יוקנעם? של שחקנית פתח תקווה. פתח תקווה. מספר 10. אם וכאשר נגיע למשחק צמוד ברבע האחרון, אז באמת הכושר גופני יהיה מרכיב חשוב מאוד. אומר לי שזו עבירה שנייה, לא? עבירה ראשונה? אור וקנין. ראשונה. ראשונה של אור וקנין. מחקות נוספות השוערת מגבי דבא. אביגיל פליקס עם שער שני. ואביגיל פליקס עם שער שני. הפרש של 3 שערים לזכות יוקנעם. 35 שניות לפתיחת הרבע השני. אני חושב שפתח תקווה לא עשתה בלוק לכיוון הפינה הקרובה, וכל הפינה הייתה פתוחה. יוקנעם בשמירה אישית כרגע. קוראים את פתח תקווה מגיעות להרבה זריקות במהלך הרבע הראשון. הרבע הזה בעצם התחיל כמו הרבע הראשון. יוקנעם טובה יותר. והנה סטרוגו משחקת מאוד תכליתי עם כדור ארוך. נויה שחורי.
אפשר משם לזרוק לשער. אופק גולן ויתרה על הזריקה. נועה תמיר. ודייבה, אין שום בעיה להגיע לכדור הזה. שקט לוי. זו השמירה האישית של נועה תמיר. שרפקה. מספר 12. אביגיל. הפקה ראשונה של אביגיל פליקס, יש לה שני שערים במשחק. היא תפסה את השחקנית בבגד ים, וזה אסור. ופתח תקווה, עם עוד החטאה אחת של קרן נוי. אור וקנין אכן עם שתי עבירות כבר. נכון, יש לו שתי עבירות. יש לו שתי עבירות. זה תוקן עכשיו, מוזר. זה בשלב מוקדם מאוד, וזה... מכה קשה מאוד. כן, חשוב להבין שברגע שהיא תבצע עבירה נוספת, היא בעצם תסיים את המשחק. והיא די מושבטת עכשיו. פחות בכל מה שקשור להגנה. כן. אבל בהתקפה היא יכולה לתת את המספרים שלה. כרגע היא בחוץ, בכלל לא בברכה. יש לה שער אחד, ואיזו החטאה! פתח תקווה שוב מאבדת שם הזדמנות נהדרת מול ענבר גבע. רושמים את ההחטאה הזו לקסניה קובצ'יבה. הנה איזה עבודת רגליים יפה של השחקנית שהצליחה לקבל את הכדור, וענבר נכנסה טוב למשחק. ענבר בצד השני של ענבר ברנע. ענבר באסה תל אביב ועברה השנה ליוקנעם, משוערת הנבחרת. קרוב לשער. כמו שההגנה של יוקנעם עושה עבודה מצוינת. פתח תקווה לא מגיעות קרוב לשער. רוב הזריקות הן מרחוק. פסק זמן? של מי פסק הזמן? של יוקנעם. רק הקבוצה התוקפת יכולה לקחת פסק זמן. רואים ששונית בפועל היא מעבירה את הטיימר. וגייל פליקס יצא לנוח. גם לכדור מים נשים יש אגב כאן באקדמיה למצוינות במכון וינגייט לשחקניות צעירות, דבר חדש בענף. כן, זו שנה ראשונה בעצם שפתחו אקדמיה בכדור מים, עושים את זה כרגע עם הנערות, ולוואי ויהיו גם בבנים דבר כזה. אור וקנין חזרה לשחק. צריך לזכור שעם שתי עבירות אישיות כרגע. שונית תזרוק. כדור טוב שלה, שונית סטרוגו עם שער שני. כמה חוכמה. והיתרון הופך להיות יתרון מוחלט. 6-2 ליוקנעם. יתרון גדול, אבל לא יתרון שאי אפשר לסגור אותו. זה הכדור מים. רואים פה הרבה זריקות של קשתות. מה שבבנים אנחנו נראה הרבה פחות. כדורים הרבה יותר עוצמתיים, חזקים. כן. זה גם בגלל שזורקים רחוק מדי מהשער, שוערות עומדות קצת מחוץ לקו השער. שונית עצמה שיחקה 5 שנים בטבעון, 10 שנים בענף, איזה גול. פתח תקווה כובשת ומקבלת מקובצ'יבה את השער הראשון במשחק. אולי עכשיו התחיל הקאמבק שלהם. קצת יותר מ4 דקות לסיום הרבע, ולסיום המחצית. אז דיברנו על שונית סטרוגו. שיחקה בטבעון תקופה ארוכה, ואז החליטה לפתוח בעצמה את המועדון ביוקנעם. שונית התחילה, הייתה שחקנית טניס בכלל עד גיל הנוער.
ובמקביל התחילה לשחק כדור מים, בהתחלה זה היה ביחד עם טבעון, ואחר כך פתחה את לפני 7 שנים את המועדון ביוקנעם. ושוב סטרוגו, מסירה הולכת לאחור לנועה תמיר. רואים שסטרוגו מנסה להשתחרר, עבודה טובה של מתגודי כבר בשער. קרן הזאת יהיה של יוקנעם. שוב זריקה קשתית, הפעם השוערת עודפת יפה מאוד. רואים בעצם בעמדת הסנטר את המאבקים. גם על מיקום, גם על כדור. על מיקום בעיקר, כן. ברגע שהכדור נכנס כמו שצריך, והמגנה תהיה מאחורה, זה בעייתי ביותר. תקווה, אמרנו כבר שאולי בדרך לבצע כאן את הקאמבק, מה שהיה חסר לה עד עכשיו. יופי של התקפה. זון יפה, שזה קם מהצנטר. כן, הנעת כדור מאוד יפה, עבודת רגליים יפה. שונית סטרוגו. נועה תמיר מכניסה כדור טוב, וזה צריך להיות שער. ולומר בן צבי מחמיצה מול מדבדייבה. זיקה הייתה של דר ברנאי, השאר אחד יש לה. היינו איזה יופי השוערת, עלתה למעלה, עבודת רגליים חזקה מאוד. אין, לא עומדים על הרצפה פה, חשוב מאוד להסביר את זה. מקסימום סוכן במקום. יהיה פה חילוף עכשיו. עבודת רגליים חזקה. יש שחקן כדור מים בממוצע, שוחה כ2 קילומטר במשחק. דופק מגיע ל... צנטרים יכולים להגיע גם ל-180. בהחלט. אחרי ספרינט ועבודה בצנטר, ולא ספק. הנה הרחקה של שחקן פתח תקווה, עוד פעם... אחד יותר ליוקנעם. כן, ויוקנעם מנסה לנצל את זה עם 3 שחקניות שנמצאות בחלק הקדמי, וזה יכול להיות עוד שער אחד. כדור שהולך למשקוף עם הזריקה הזו של ליאור בן דוד. סטרוגו מאחור. רואים הגנה קצת שונה של פתח תקווה, הם לוקחות. רואים איזה נכנס. שער קל, וזה שער שני של נויה תמיר. מדבדייבה הייתה צריכה להיות קצת יותר ערנית. 7-3. יוקנעם. צריך להבין, פתח תקווה לוקחות את שונית, לא משנה איפה נמצאת בשמירה אישית, וזה נותן לשחק 5-4 אצל פתח תקווה, ומגיעות לזריקות קלות מאוד. מנצלות את זה, יוקנעם מנצלות את זה בצורה מצוינת. כרגע טיים אאוט. טיים אאוט של פתח תקווה. כן. We don't pass the center because we don't obtain nothing. I want every attack a shoot. Every attack a shoot. Shoot a rock all as man. Please. Shoot a Zach a rock. Okay? Hey! לחץ. רואים הרבה לחץ. תאורה, יש הוראה בעצם של המאמן לזרוק זריקות מרחוק מכל מקום. בעצם מבקיעו כמה שערים מרחוק, והוא רוצה לנצל את זה. עוזרים את פסק הזמן, מתחילים כבר את ההכנות מסביב כאן ליוקנעם, לטבעון גוזבולון בגברים. מר גביע המדינה שהתקיים בסיום המשחק הזה. ובסיום הערב לקראת השעה 7:30 נהיה מענקות גביע המדינה לגברים, נשים. בשנת 2017. שוב לציין עוד פעם, אירוע מאוד יפה שאיגוד הכדור מים עושה. נמצאים פה גילי לוסטיק, מנכ"ל הוועד האולימפי, דני אורן, מנהל היחידה לספורט הישגי,
שגריר הונגריה בישראל נמצא כאן. אגב, הונגריה שתארח השנה את אליפות העולם. כן, בקיץ. מיד אחרי מכבייה. אכן כך. יש כרגע פנדל לזכות פתח תקווה. פתח תקווה רוצה לחזור, כבר אמרנו, בפיגור 4 שערים. שער שני של קורביצ'בה. קורביצ'בה. זרקה את ענבר לצד אחד. והזריקה הייתה לצד שני, אסור לאיים בפנדל. אלופת עולם ואלופה אולימפית סרביה בגברים, נכון? כן. בגברים, כן. בגברים סרביה, סרבה, ואנשים אלופה אולימפית ארצות הברית? ארצות הברית, אכן. ארצות הברית קל הרבה בזכות ה... סרביה בשליטה כמעט מוחלטת בבנים בכל הגילאים בענפים. ולארצות הברית קל הרבה מאוד בזכות הקולג'ים, יש שם ליגה מאוד מפותחת. וסטרוגו מחמיצה מסגרת. וואו, זה מדהים לראות עד כמה יוקנעם בכובעים הכחולים מגיעות לאפשרויות זריקה הרבה יותר נוחות. פתח תקווה כמעט ולא מאיימת על השער. כן, הן משחקות קרוב יותר לשער. הנה, אנחנו רואים, פתח תקווה פשוט נעצרות רחוק מהשער. וזה לא שהשמירה כל כך חזקה. בוא לעמוד. עוד ניסיון שלא הורבקנו. בנויה תמיר מגיעה לחלט את הכדור הזה לשוערת ענבר גבע. הורבקנין עד עכשיו אמרנו 2 הרחקות ושער אחד. 30 שניות לסיום המחצית הראשונה. אין כוח לעלות כבר. הכושר גופני מתחיל לשחק פה מעכשיו עד סוף המשחק. אני חושב שרואים של בנות יוקנעם כושר גופני יותר גבוה. סתכלו בנפיק לנראות העייפות. שניות אחרונות של הרבע. בקנין צריכה לזרוק! והצירה של ענבר גבע, סגרנו מחצית ראשונה בכבר פי המדינה בנשים 7-4. להפועל יוקנעם, רק פתח תקווה, צמדים לסטרוגו ולנויה תמיר. גם אביגיל פליקס צמד ליוקנעם, ענבר ברנע כבשה שער אחד בצד השני, פעמיים קסניה קורביצ'בה, מרידן ואור בכין כובשות גם הן לקרישות פתח תקווה, איך זה נשמע? קרישות פתח תקווה? יש לנו 5 דקות הפסקה. כן, עוד מעט נוכל ליהנות ממופע שחייה אומנותית. זה יקרה ממש בעוד כמה שניות, ונוכל ליהנות באמת מאחד הענפים היפים, האלגנטיים, המעניינים שיש בכלל לשחייה להציע. רואים איזה מתקן יפה יש כאן במכון וינגייט, קומפלקס של 2 בריכות אולימפיות, שזו הבריכה החדשה. רואים את השערים עכשיו, שהופקעו במחצית הזו. טוב, אז לחצית כאן בגמר גביע המדינה, אנחנו רוצים לשמוע את יורית איגוד הכדורמים, רויטל כהן פלוסקה, שנמצאת עם יורית. רויטל, אחרי שנים לא פשוטות שעבר ענף הכדורמים, כמה זה מחמם את הלב לראות אירוע כזה? מאוד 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 מחמם את הלב. אני חושבת שאנחנו רק בתחילת הדרך, והולך להיות הרבה מהפכות, עוד ישמעו בישראל הרבה על הכדורמים, ועל הכדורמים נשים, ו... מקווה שנצליח גם בגברים להתחיל לחזור לזירה הבינלאומית, האירופאית. בנשים כבר הנבחרות מגיעות לאליפות אירופה ומשחקות שם. לא חושבת שיש הרבה נבחרות ישראל שמשחקות באליפות אירופה, בגמר אליפות אירופה. השנה נבחרת 17 שלנו הולכת לשחק באליפות אירופה, ואני מקווה שגם הבוגרות באוקטובר יעלו. אנחנו יודעים שבכל הנוגע לליגות המצב לא היה מזהיר לאחרונה. איפה זה עומד כרגע? הכל משתנה, ברוך השם הכל משתנה, הכל מסתדר לאט לאט. יש היום פניות אלינו לפתיחת אגודות חדשות. האיגוד הולך קדימה, הענף הולך קדימה, וזה מה שחשוב. מבחינה תקציבית, איפה אנחנו עומדים? שם אנחנו עדיין מאותגרים, לצערי הרב. התקציבים שאנחנו מקבלים, בגלל שאנחנו ענף לא מועדף, אז הם לא גדולים. מאוד מאוד מצומצמים.
אני אגרום הרבה כאב ראש למינהל הספורט ולספורט הישגי ולוועד האולימפי כדי לשנות את המצב הזה, אני מבטיחה. ופרשנות מקצועית, אפשר על גמר הנשים עד כה? האמת שחשבתי שזה יהיה צמוד, אבל יוקנעם השנה התחזקה באחת מהשוערות של הנבחרת, וזה מאוד משנה את המצב. מאמינה שפתח תקווה עוד ייתנו כאן פייט גדול, אבל כיף לראות אותם. זה בנות שמשחקות בנבחרת ובנבחרות הצעירות יותר, ותענוג לראות. ובכלל האירוע הזה, אירוע מדהים בעיניי. בטוח. תודה רבה, תהני. תודה. הפועל תל אביב מארחת את ביתר ירושלים. המשחק המרכזי בליגת העל, שני, שידור ישיר בערוץ הספורט. מחצית שנייה עוד מעט תצא לדרך כאן בבריכה הלאומית במכון ווינגייט, מרגיע מדינה לנשים. ראינו בעיקר את יוקנעם במהלך המחצית הראשונה עם שבעה שערים. הם פשוט היו טובות. כן. אנחנו מדברים על האיכות ועל הסיכויים שענקת להם, ג'או? כן. בנות יוקנעם, אנחנו רואים, הם היו הרבה יותר אגרסיביות, הרבה יותר מהירות, באו הרבה יותר נחושות למשחק. לאיבר גבע השוערת לקח זמן להיכנס למשחק, ולכן הן מובילות. נראה מה יהיה בחצי השני, ברבע השלישי, כמו שאמרנו, העייפות תתחיל לדבר. אמיר בפתח תקווה, אני חושב שבעיקר אכזבה מהמחצית הראשונה. יש להם כדור מים טוב, אבל ראינו אותן מתקשות מול ההגנה האגרסיבית של יוקנעם. ואם סימנו את אור וקנין כאחת המפתחות של פתח תקווה, אור וקנין תקועה עם שתי הרחקות ל-20 שניות. זה למעשה די נטרל אותה במהלך הרבע השני. נכון מאוד, ראינו מקודם לחץ. יש לחץ אצל פתח תקווה, ראינו את זה בטיימאוטים. הן משחקות רחוק מדי מהשאר, הן חייבות להתקרב לשאר, וכמו שאמרנו, העבירה השנייה שלו די נטרלה אותה. מחצית שנייה, פתח תקווה, ראשונה אל הכדור הזה, היא תתקוף שמאלה את השאר של ענבר גבע, ויוקנעם ניסיון להפגיע את גבע. יומרני מדי. מאוד, מאוד יומרני. זה לא, זו לא כוונת המשורר מקודם. אולי כשיש שתי שניות לסיום. אכן, אבל לא, זה לא מה שהיה. ויוקנעם, לא הייתה עבירה מכיוון שהכדור... שמירה מצוינת. כדור היה בעד, כל עוד הכדור ביד לא נשרקת עבירה. עושה רושם שהולך להתמלא כאן לקראת מר הגברים בין טבעון לגוש זבולון. אנחנו מאמרים... כל הכרטיסים ימכרו מראש. גם היקרים שבהם. לא הבנתי למה הספסרים מהכדורגל מסתובבים כאן בחוץ, ולבינו... הנה, שער למסחרה. בפתח תקווה הייתה צריכה את זה, ושער ראשון במשחק של הילה פוטוריאן. עוד אחת משחקניות הנבחרת. צריך להבין, הבנות פה, השחקניות, היו כבר באליפות אירופה גיל 19 לפני שנתיים, ובבקו באולימפיאדת הנוער שהייתה, והן תהיינה... השנה באליפות אירופה עד גיל 17 חלק מהן. הן משחקות בטופ של אירופה מבחינת הנבחרות. הרחקה. הדרון המספרי של יוקנעם בהתקפה הזו. שמענו את רויטל גלוסקה כהן, יורית האיגוד. אמביציה, בוא נאמר שבמקרה שלה, איזו הצלה גדולה. הצלה הנהדרת של מדוודייבה. אז האנרגיות שרויטל מגיעה איתה, זה משהו שיכול להפיד את הענף הזה קדימה. מה שלא עשו הגברים במשך הרבה שנים. רויטל הגיעה לפני שנה, בעצם האישה הראשונה כיושב ראש איגוד הכדורמים, ועושה פה באמת מהפכה, שפו ענק, היא משקיעה המון. המון המון בכדור מים, צריך לזכור את זה, תפקיד בהתנדבות. ובאמת, כל הכבוד לה, להסיר את הכובע בפניה. יפה, הצירה יפה של ענבר. מנוקה, יש שתי עצירות יפות מאוד עכשיו.
עוד שער אחד בפתח תקווה חוזרת כמו גדולה. משחק פתוח לחלוטין. פתוח, 7-5, יוקנעם בהתקפה עם נויה תמיר, שתצטרף עכשיו מאחור. משחק הגנה מצוין עם החטיפה של וקנין, למרות העובדה שהיא הורחקה פעמיים. הגיעו מאוד אגרסיביות לרבע השלישי. אין להם ברירה אחרת. נכנסו טוב יותר להבדיל משני הרבעים הראשונים. יובל ישראלי מובילה את ההתקפה של פתח תקווה. אבל שוב אנחנו רואים שהן עוצרות רחוק מדי מהשאר. עייפות. תחילת רבע, לא בהכרח. כן, אבל אתה יודע, יכול להיות שהמחצית הראשונה... עוד ניסיון של אור וקנין. אני חושב שזה הזריקה החמישית שלה לשאר, שמתוכם הכניסת רק פעם אחת. בהמשך למה שדיברת, ענף הכדורמים מחזיק כישרון אדיר של חבר'ה ובנים ובנות צעירים מאוד מאוד מוכשרים. ישקיעו בו, הוא יגיע רחוק מאוד. צריך אבל לזכור, שאול, שמרבית החבר'ה שלנו שמגיעים לגיל הנוער בעצם הולכים ומתגייסים ליחידות המובחרות ביותר שיש. על הבנים, כן. אבל אני חושב שזה בעיקר בגלל שאנחנו לא נתנו להם מספיק אופק בענף הכדורמים. וכשניתן להם אופק, אז גם רבים מהם יישארו. נכון, אבל עדיין הם לומדים ומתחנכים. עוד כדור אחד לעבור פתח תקווה, מתקשה. זה מאוד חשוב, מאוד חשוב וזה יפה. מתקשה להסיק על שער. הזריקה של יובל ישראלי. פסק זמן של יוקנעם. 4:21 לסיום הרבע השלישי. והן מתחילות להגיע למצבים, אבל לא מוצאות את הרשת. מילוש לקח כאן פסק זמן די מוקדם. בוא ננצל את פסק הזמן הזה, אולי באמת להתחיל את ההכנות שלנו לגמר הגביע בגברים. הזכרתם את העובדה ששחקנים צעירים מגיעים לגיל צבא. יש לא מעט לוחמי שייטת שהתחילו את הקריירה שלהם בבריכה, בחדור מים. למשל, ולא רק. כן, אנחנו נראה בגמר הקרוב, ניתן דוגמה את גוזבולון. גוזבולון, 8 שחקנים, הם שחקני נוער, שחקני סגל הנוער של הקבוצה. וחלק גדול מהם עברו לאחרונה גיבוש שייטת, כך שאפשר לעשות פה במים אימון שייטת. אין בדרך. בשקט. קפלן, בתקווה שלא נפלת למים, ספר לנו מה קורה באזור הספסלים. זה בעיקר התקווה שלי, קשה לי מאוד גם להקשיב במקביל כשאני מנסה לשמור על יציבות, אבל מה שרוצים בעיקר ביוקנעם זה חזרה להגנה. זה לא מרגישים שיש בינתיים בחצי השני של המשחק. אומר להם, אתם לא חוזרות להגנה, וככה יש להם התקפות יותר קלות, הם חייבות לחזור יותר מהר. שומע? מצלמה. פת מימי. שער בצויה, איזה שער יפה. ונראה בהילוך החוזר איך הכדור מתלבש לחיבור. הנה זה בא אלינו. יפה מאוד, יום. בדיוק, דיברנו על הזריקות הללו הישירות, הפעם ליאור בן דוד. כובשת שער ראשון בגמר, 8-5 יוקנעם, פחות או יותר אמצע הרבע השלישי. שים לי בלוח העבירות של פתח תקווה. מוצף, עם 8 עבירות קבוצתיות לעומת 3. נפרדנו ממרים בוגצ'נקו. סיימה ב3 עבירות, כן. ובצד השני, יוקנעם כלילה, 3 שחקניות שהורחקו פעם אחת. וקנין הורחקה פעמיים בפתח תקווה. ועכשיו אור סוחט את פנדל. פנדל שני של פתח תקווה. הילה פוטוריאן לוקחת את זה ופוגעת. שוערת נגעה בכדור אבל לא הצליחה. שוערת צריכה לעמוד מתחת למשקוף על קו השער. השחקנית שוב אסור לאיים, היא צריכה לזרוק זריקה מיידית. הבריכה הזאת בעוד 5 חודשים תכיל פה את משחקי המכבייה, אני יודע. עוד 5 חודשים. אתה יודע למה, אתה יודע, אני אוהב את המכבייה בתור רעיון חברתי, אבל זה לא... השנה הזו המכבייה 20. זה אירוע ענק. אני אחזור איתך למכבייה, אני חוזר אחורה למכבייה השביעית, השמינית. אני רואה איתך שבתור ילד לא הייתי מפספס משחקי מכבייה
בטח שלא משחקי כדורסל, הגיעו בזמנו לכאן שחקנים מאוד מוכשרים, חלקם גם נשארו איתנו, אפילו דיוויד בלאט בזמנו, ככה בתור דוגמה אחת. דוויד בלאט, ברודי, יש הרבה מאוד. טל ברודי כמובן, ברי לבוביץ', היו לא מעט. קלט פרס ישראל. אז היום, אגנס קלט. כן? כן. והיום, אתה יודע, זה יותר אירוע חברתי, פחות אירוע ספורטיבי, עם כל הכבוד הספורט שבעניין, זה לא פחות חשוב לכל הציונים שבינינו. אבל המכבייה הזאת שהיא המכבייה ה-20... הנה עוד גול, שמו, חבר'ה, זה בא בקלות, כי גם השער הזה וגם הזריקה הזו של מאיה שחורי, מה שפתח תקווה לא מצליחה לעשות, יוקנעם עושה בקלי קלות. פתח תקווה לא שומרת. לא שומרת, בדיוק. פתח תקווה לא שומרת, הם... זה מעין סוג של אזורית, אבל אני לא יודע בדיוק אם זו האזורית שהם נרצו. הן לא אגרסיביות מספיק בהגנה. דיברנו על היפות כבר בשלב מוקדם במשחק הזה, יכול להיות שזה משפיע. אמרת משהו על המכבייה שם? נדבר על זה אחר כך, נמשיך לקשקש בעניין, אבל אני אומר, במילה אחת, המכבייה ה-20 היא מכבייה שתביא לפה הרבה מאוד ספורטאים מעולים, חלקם אולימפיים, וזה יהיה כיף. מחכים בסבלנות. שנית סטרוגו, שפה נוספת של יוקנעם. אנחנו מתקרבים אל סיום הרבע השלישי. יותר מידה זמן הכדור שוחק מאחור. 8 שניות על שון ההתקפה. 5 שניות על שון ההתקפה. מחפש את העבירה כדי לזרוק זה ככה חופשי. שונית מנסה להרוויח זמן, יש לה שנייה אחת על השעון. איבוד כדור של יוקנעם. החכה ל-20 שניות. פסק זמן של פתח תקווה. אנחנו הולכים הפסקה קצרצרה לכמה הודעות. השידור בחסות. מסעדת הצאן, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצאן. הצאן, הבית של הבשרים. לא חשוב המערך, העיקר שהרכב במרכז. רובי, משווים וחוסכים. הראל וטבע מציגות, אונקוטסט, אבחון להתאמת טיפול אונקולוגי אישי, הראל ביטוחי בריאות. כל דבר בעולם יכול להשפיע על תיק ההשקעות שלך. פעילים, ניהול תיקי השקעות. האתר של מחסני חשמל זה בטוח מדי, אחי. זה כמו להפקיע מול שער ריק, זה חכוב. מחסני חשמל. עוד מעט נחזור מפסק הזמן, השניות האחרונות. פסק הזמן בהתקפה הבאה של פתח תקווה. בואו נבדוק מה קורה בפתח תקווה, קפלה. מדברים על ריכוז, על קבלת החלטות בהתקפה, ועוד משהו שלדעתי לא מצריך תרגום כי הוא באיזה 4 שפות. Try to make בלגן כל הזמן. גם אנחנו נשתדל, קפלה, מבטיח לך. כל המאמנים הזרים, המילה הראשונה שהם לומדים זה בלגן. אני חשבתי שחומוס, או הומוס. אבל הרומני למד עברית. הוא יודע עברית נהדר. שנה שנייה שלא פה, הוא יודע עברית נהדר. אחד יותר, מצב של אחד יותר לפתח תקווה. ופתח תקווה חייבת שער, אם היא רוצה סיכוי. פתח תקווה, אוי זו עזרה נהדרת בהגנה של יור בן דוד. היה פעם סרט ישראלי על כדור מים בפתח תקווה, נכון? לגבעת השלושה. נכון. נכון. האיטלקים באים. האיטלקים באים. אכן, כן. סוף שנות ה-90. נכון, הקבוצה האיטלקית לכדור מים שבאה, ואז רומנטיקה ועניינים. נכון. בקיבוץ. בקיבוץ. טוב, פתח תקווה משחקת בגבעת השלושה. כן. כן. כלל, כדור מים בעיקר זה ענף של קיבוצים, מושבים. עוד פעם, ניסיון לקשת. יצירה טובה של מדוודייבה. יצירה יפה. אתם יודעים שתחילת הדרך לפחות בגברים, כי תחילת הדרך בכדור מים הייתה רק בגברים, זה המכבי חיפה והפועל תל אביב. אנשים לא זוכרים את זה, אבל שנות ה-50 ושנות ה-60... דרייפוס! כן, נימרוד דרייפוס התחיל בכדור מים. גבעת ברנר, ברית מכבים עתיד. טוב, אבל נימרוד דרייפוס לדעתי שיחק איפה, בגבעת חיים? לא, בהפועל תל אביב. בהפועל תל אביב שיחק, כן. סוף שעון, אנחנו רואים 4 שניות על שעון ה-30. והכדור הזה בידיים של מדבר גבע. שניות האחרונות של הרבע השלישי. מר גביע המדינה. בינתיים השליטה. פתח תקווה עשו קולות בתחילת הרבע של קאמבק. זה הספיק בדיוק לשתי דקות. פתח תקווה במצוקה הגנתית ובמצוקה של הרחקות. תכף תהיה מורחקת 10 מגן. 8,
פעמים הורחקו כאן שחקניות של פתח תקווה ל-20 שניות, וזהו, סגרנו רבע שלישי. לא, לא, עוד לא. עוד סוף שעון 30. סוף שעון, 17 שניות. ופתח תקווה מקבל את כדור אחרון עם פוזשן אחרון, ועוד 10 שניות מעכשיו. שוב מאוד אם הם ירדו במינוס 3 או במינוס 2. כן, וקניר מכניסה את הכדור הזה פנימה, שתיים מגיעות, עטיפת הכדור של ענבר ברנע, עכשיו סגרנו רבע שלישי, 9-6 יוקנעם, שליטה, והם לא תחול כאן תפנית ממשית בעלילה ברבע הבא. הגביע ילך צפונה. יוקנעם תוכל לחגור גביע. הם נורא רוצות את זה, הם נורא רוצות להחזיר את הגביע הביתה. אנחנו יוצאים למקבט קצר של כמה הודעות, מיד חוזרים עם הרבע הרביעי. ערב טוב, רדמל פלקאו! ערב טוב, אנטואן גריזמן! ערב טוב, קון אגוארו! ערב טוב, ריאד מאחרז! ערב טוב, פרננדו טורס! ערב טוב, גונזלו היגואין! ערב טוב, רודי! שלום, ערב טוב. זה סיפור ישן נושן מספר בראשית. על חיים במוות חופרה, רק שינינו את התפורה, ונקווה ש... שמינית גמר ליגת האלופות, שלישי ורביעי, שידורים ישירים בערוץ הספורט. דנדינת רקדוננה. שלום קופן, מה נעים צאנצי? פרימו? מה שלך שלי מלא? תורחנה? אז אמרתי לו... למה אתה עושה את זה? אתה נהנה מזה? הוא אמר לי. כן, כן! אני אמרתי לו... מדוע? הוא אמר לי. רגע, רגע, רגע. מה אמרתי לו? מה אתה אמר? שהוא אמר לי... אמרתי לו לך. תתרגל. חסר להם רק עוד בלעת השעה חלות כשאתם מגיבים והם רצים להגיד. יציע העיתונות, שני וחמישי, אחרי חדשות הספורט. יש לו. תתרגל איתם. בשני, הפועל תל אביב מארחת את ביתר ירושלים. המשחק המרכזי בליגת העל. שני, שידור ישיר בערוץ הספורט. מעט רבע רביעי כאן בבריכה הלאומית במכון ווינגייט, למרות שפתח תקווה פתחה לא רע את הרבע השלישי. חברים, יוקנעם בשלה. כן, פתח תקווה בצמקה לפיגור של שער אחד, ויוקנעם חזרה להוביל בדיוק בתוצאה שהסתיים הרבע השני, בהפרש. השער הבא הוא חשוב מאוד, במידה ויוקנעם יפקיעו את השער הבא, זה כבר יהיה פרש שיהיה די קשה לצמצם. הבאה שערים ברבע. בטח אם בודקים את כמות הפעמים שפתח תקווה הגיעה כאן למצב של כיבוש, כי יחסית ליוקנעם היא נמצאת בדפיציט. מאוד, אני חושב שאחוז הניצול של יוקנעם הרבה יותר גבוה. יאללה, סוחרים אל הכדור הראשון, ויוקנעם. פעם רביעית שיוקנעם לוקח את המרוץ לכדור. וגם זה אומר משהו, שונית סטרוגו. הוביל את ההתקפה הראשונה ברבע הרביעי, ואחרון. איפה הגנה? איפה הגנה? ושער קל, אין שערים קלים בכדורמים. היא יכולה לזרוק דרך אגב, לא הייתה דרך. הייתה שריקה. נכון. ענבר ברנע עצרה, חיכתה, הכדור הזה הולך פנימה. איזה סיבוב יפה. של פליקס. מה יפהפייה של אביגיל, בעצם סובבה את המגנה. וסטרוקו תזרוק פנדל. כן. סטרוקו מול מדבדייבה. שופט מחזיר את השוערת לקו השם. סטרוקו יוראי פנינה. וזה השער השלישי של שונית, שונית. סטרוקו. אמיר, היה איזשהו ניסיון לשנות את חוקי המשחק, בחנו את זה באליפות העולם הגיל 19? עדיין בוחנים את זה. עדיין בוחנים את זה? עדיין בוחנים כל מיני שנים. זאת אומרת, אמרו, גם בגברים ישחקו בבריכה שהאורך שלה הוא 25 מטרים, כדור קטן וניסיונות מה? גם לקצר את הזמן? ושחקן פחות. מחפשים כל הזמן... שחקן פחות ב-24 שניות שונות כפה. מחפשים כל הזמן לעשות את הכדור מים מעניין יותר. מחפשים כל הזמן פתרונות, ומדובר בעיקר... יש לזה פתרון מאוד פשוט. כל משחק, סרביה וקרואטיה, כן, זה כן, מאוד כן. מעניין. אבל זה לא אפשרי, ולכן מנסים לעשות בעיקר את משחק הגברים יותר מעניין. באליפות העולם האחרונה, גיל 18, בעצם שיחקו עם חוקים חדשים,
שזה בעצם הופך את המשחק למשחק שונה לחלוטין. שונה לגמרי. אנחנו שחקנו עם הנבחרת עד גיל 20 בטורניר קומן לפני שנה במלטה, בחוקים החדשים. זה היה נורא, נורא, נורא קשה. זה משחק אחר לגמרי. אני זוכר שהערכנו כאן בווינגט לפני יותר מ-10 שנים את גביע קומן, עם נבחרת הגברים שלנו. שידרנו את זה. שידרנו את זה בערוץ הספורט. בבריכה הישנה והמיוזר. בקיץ. כן. כן, כן. היו צריכים להעביר את זה לים. יש מקומות בעולם שמשחקים ליגות במרות טובות. בעיקר בבלקן, במדינות הבלקן, משחקים... בלקן, אוסטרליה. גם בחורף. בכל מדינות הים התיכון אפילו משחקים בים. כדור חזק. רחוק מדי. רחוק מדי. כן, ולוקחות את הסריקות האלה פעם אחר פעם, אמרנו. זה ייאוש, זה כבר זריקות ייאוש. מתפרצת בצד שני, מן ההזדמנות של יוקנעם, אמרנו שער אחד נוסף, ופתח תקווה לא תחזור. 10-6. ונזכיר, הכובשות של יוקנעם. שונית סטרובו עם שלושה שערים, נויה תמיר שניים, שער אחד לליאור בן דוד, עם בר ברנע, ואביגייל פליקס כבשה גם היא פעמיים. ופתח תקווה... עוד נסיון זריקה. יש עוד זמן, יש עוד הרבה זמן לשחק כדור מים. זה לא נראה שהבנות של פתח תקווה מאמינות שהן יכולות לצמצם. לקחות זריקות רחוקות מאוד. 6 דקות זה הרבה מאוד זמן לשחק כדור מים, השירות כבר פרפר. שחקנית שנשארת בהתקפה. כן, ופתח תקווה משאירה להתקבה את קורבישבה. ויוקנעם כרגע פשוט מנסה להעביר את הזמן. ככה זה נראה. כן, משחק על כל השעון, על כל ההתקפה. חורים שנעצרים רחוק, הכושר מתחיל, העייפות מתחילה לשחק תפקיד. היו גם מעט מאוד חילופים. נכון. כמעט לא השתמשו בספסלים, שזה נדיר מאוד בכדור מים. יש הבדלים מאוד גדולים בקבוצות בין השביעה, אולי הראשונה, עוד בדיוק עוד חילוף אחד לבין כל השאר. יש פה... אחרי אינבר. משחק מצויד של אינבר גבע. כן, כן. בהתחלה חלשה, ברבע הראשון היא חזרה לעצמה. יש לנו על הספסל בנות בנות 14-15. דור העתיד. 2014-2015, יוקנעם זכתה בגביע המדינה. עשתה את זה עם התואר, את התארים הראשונים שלה בגביע. בשנה שעברה פתח תקווה החזירה את הגביע הביתה. הוא עושה רושם שהיום ביוקנעם יחגגו גביע. תהיה היום חגיגה בצפון, גם נשים וגם גברים. זה בטוח. אור בקני. איפה חוגגים? ברמת ישי? יש פה מקומות לא רואים. שונית סטרוגו. יש עוד זמן לשחק ונזכיר. בסיום גמר הנשים אנחנו עם גמר הגברים, וזה הולך להיות לוהט. שונית שחקנית כל כך מנוסה, לקחה עכשיו את הכדור לצד. עם כובע או בלי כובע. פסק זמן פתח תקווה. פתח תקווה מנצלת את פסק הזמן האחרון שלה במשחק. לשמוע את אדריאן יורצה המאמן. בנות. מרי, מרי. מרי, נתנת. אור, you shoot too much now. I know we need shoot, but go closer. Okay, and shoot, rak put it aroch on the shot. Hey, I will tell you now, like Senia, go, foul and go, foul and go, כל הזמן. כמה מהמהלכים של אינבר גבע שוערת יוקנעם שנותנת כאן הצגה היום? הצירות יפות מאוד. פתחה קצת בצורה הססנית את המשחק. קבלת עזרה גם מהגדה. קיבלה ביטחון והצירות יפות מאוד. אושרה הרבה ביטחון כרגע. כן. היינו בפסק זמן, אני חושב שגם כבר המאמן של פתח תקווה הרים ידיים.
פנדל. כדור מחמישה מטרים לפתח תקווה. הנה, אחד שדואג לצלם מתחת ומעל פני המים. הוא לא שייך אלינו אגב. הוא גם לא שייך אל החבר'ה שהזכרת אותו מקודם, אמיר. הם לא הגיעו לאימון. בסופו של דבר, פתח תקווה מקבל את שער מקסניה פרוביצ'בה, שער שלישי שלה. האם זה יספיק? שלושה שערים בפחות מארבע דקות? זמן יש. אפשרי, כן. השאלה אם לפתח תקווה יש את הכוח. 3.49 זה בהחלט... זה המון מנטלי עכשיו. אם עכשיו יתחילו ללחוץ חזק, אולי לחטוף כדור, בואו נראה מה קורה. אין, אנחנו לא רואים את ה... את הטירוף במשחק. בדיוק, בדיוק. במצב כזה זה לא גמור. צריך לנסות לחטוף כל כדור. שומרות אישית יפה, הנה. הנה, והנה, אנחנו נראה כל צד שני עכשיו. ונפתח לנו קצת המשחק. אורבנטין מקבלת כדור, חייבת לעשות כאן שער, הולכת למסירה, וזוהי פוטוריאן שמחמיצה. עכשיו, שוב מחמיצה. אוי, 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 פתח תקווה. קריטי, משמצה קריטית. זה מומנטום של משחק. הילה פוטוריאן כבשה פעמיים, אמנם שער אחד הגיע בפנדל. את זה הייתה חייבת לעשות, ואם לא כאן, אז כאן. זה מהלך של משחק. כן. זה גומר משחק. הם סיימו יוקנעם פשוט מעבירות הזמן. יוקנעם יש שלוש דקות. כן, הן לא מחפשות השעה, הן מחפשות פשוט לנגוס בשעון השלושים. ופתח תקווה מצליחה להרוויח את הכדור, זוהי ז'אנה מדוודבה. עוד כדור שנכנס פנימה. שולית שבא. יפה מאוד, שולית. כדור נפי שלך שולית. קהל קצת מנומנם. יאירו אותו לקראת טבעון דו סגולון. מה קורה עם האולטרס של פתח תקווה? גם הם נרגעו. חמש שניות על שעון ההתקפה. זה מה שעושה יוקנעם. פשוט אוכלת שעון, וכמעט כובשת את השער ה-11 שלה עם הזריקה הזו של ליאור בן דוד. פתח תקווה יוצאת למתפרצת. קרן נוי משתחררת, אין שריקה לעבירה. נועה ססובר, וקנין, מי תיקח זריקה בפתח תקווה? זהו, פתח תקווה מאבדת כדור ויוקנעם תזכה בגביע המדינה לנשים 2017. כנראה. אני כבר לא רואה סיכוי, כן, אני לא רואה סיכוי שפתח תקווה חוזרת. שתי החמצות, שתי התקפות אחורה, מול השער. קודם, מעשה כבר חיסל כאן את הסיכויים שלהם לחזור למשחק הזה. צריך להסביר לשחקניות שאנחנו בשידור חי, אנחנו רוצים... חי, טוב, שיהיה משהו ביטל. שיהיה חי. לא, כבר כולם פה השלימו עם העניין. גם פתח תקווה השלימו. התקווה השלימה מוקדם מדי. להיסטוריה, השער אחד, אתה יודע, יציב את הגמר על 10-8, ואז יגידו, זה היה גמר צמוד. כן. דקה לסיום המשחק. עוד ניסיון. יוקנעם שלטו מההתחלה. ואחת המצטיינות את האמין, בר גבע, השוערת של יוקנעם. בהחלט, אחרי הרבע הראשון, ההססני, נכנסה למשחק, אבל... שולית עשתה את המשחק שלהם. וידענו את זה. באו הרבה יותר נחושות. הגנה השונית סטרוגו של נועה ססובר. השעון נעצר על כמעט 30 שניות, והשעון רץ קדימה. נגמר שעון ההתקפה, זה מה שיוקנעם רצה להרוויח. התקפה אחרונה של פתח תקווה. פתח תקווה לוקחת כדור אחרון, 25 שניות. יוקנעם היא מחזיקה גביע המדינה לנשים 2017. הגביע חוזר אליהן אחרי שנה אחת שפתח תקווה זכתה בו. זה גביע שלישי ליוקנעם עם ניצחון בגמר כאן היום על פתח תקווה בבריכה הלאומית, ועם בר גבע מוסיפה עוד עצירה לסטטיסטיקה. הכדור של יוקנעם, וזה הסיבור, הם יוכלו לחגוג את הניצחון הזה. 10-7, הגביע של יוקנעם, המועדון הצעיר הזה, מוסיף לעצמו עוד הישג גדול.